עכשיו, שומע? כן, כן. עכשיו אתה שומע... וואי. חיים, היית מת להיות בן יחיד, יש לנו את אבינועם. טוב, אנחנו בדף ממזיים, נכון? טוב, נתחיל, אני לא משתף אותם במסך, אין מה לעשות. אז יש לנו, נתחיל מלמטה למטה, כתוב, מי שמכיר תנ"ך זה חגיגה בשבילו, מי שלא, אז פחות. אז כתוב ככה אצל אלישע, ותתן שתיים דובים מן היער ותבקענה מהן 42 ילדים, נכון? זה למטה. עכשיו, הגמרא, רבו שמואל אומרים, מחלוקת, רבו שמואל, אחד אמר נס, אחד אמר נס בתוך נס. מה זאת אומרת? מן דאמר נס, יער הווה, דובים לא הווה. מן דאמר נס בתוך נס, לא יער הווה ולא דובים הווה, להווה דובים ולא להווה יער. זאת אומרת, הגמרא, למה צריך את שני הדברים האלה? תעשה אחד מהם, רק עונה הגמרא, דעית, הדובים מפחדים להיות בלי יער. כל אחד צריך את הסביבה שלו, מה לעשות. עכשיו, הגמרא דנה בשאלה, למה התינוקות האלה מתו? אני קורא לכם פה מהסבר של תפארת ציון, לכאורה באופן פשוט הם מתו בגלל הכללה של אלישע, אבל קשה לומר את זה כך הוא אומר, כיוון שכל פורענות שבאה לישראל, צריך שתהיה איזושהי סיבה, שהיא פתחה לזה את, את, את הצינור, את הערוץ, שעל ידיה, על ידה תבוא הפורנות. לא ייתכן לומר שזה קרה, הצינור, המבול, הסיבה הזה, היחידה לזה הייתה אלישע, כיוון שאין מגלגלים חובה על ידי זכאי. ולכן היה צריך לבאר, אתה אמרה צריך לבאר מה בעצם הייתה הסיבה של הסיבה. בסדר? אמר רבי חנן, בשביל 42 קורבנות שהקריב בלק מלך מואב, קראו מישראל 42 ילדים. זו הסיבה שהם מתו. הנה, שואלת הגמרא, זה בגלל קורבנות של מלך מואב, ואמר רבי דה, אמר רב, לעולם עסוק אדם את תורה ומצוות, ואף על פי שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה, מאיפה יודעים את הדבר הזה, את המימר של רבי יהודה, כבר אני אגיד עליה אל מילה, מסחר, 42 קורבנות שקריב בלק מלך מואב, זכה ויצא ממנו רוח שיצא ממנו שלמה, שכתוב באלף עולות יעלה שלמה. ואמר רבי יוסי בן חוני, רות ביתו של עגלון, בנו של בלק הייתה. כן? רואים כאן שהשכר של בלק הייתה מדהים, יצא ממנו רות, ולא שזה התגלגל איזושהי בעיה שמתו שם את כל הילדים. אני רוצה לומר בסוגריים, המימרה של רב יהודה היא מימרה חשובה בצורה בלתי רגילה. אנחנו עושים ערב מתן תורה כבר, קישור אחד מבלק רות, קישור שני לעולם מעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. למה? להבנתי זה קשור למימרה אחרת של אמר רב יהודה אמר רב, לעולם אין אדם לומד תורה אלא במקום שליבו חפץ. זה סותר או זה, או זה בסדר, או זה משלים, או זה לא קשור? מה? סותר? סותר. אני אומר, זה אותו דבר. תמיד אדם צריך להיות בקשר עם הדבר הזה עצמו. אלא מה? בכל שלב בחיים, אתה נמצא בשלב נמוך יותר מה שאתה יכול להיות. נכון? אתה ותמיד בתנועה של התקדמות. ולכן, זה תמיד יהיה לא לשמה. תמיד יש לך איזושהי סיבה שהיא לא הסיבה הטהורה. אחרי שאתה למדת בגלל כבוד, בגלל כסף, בגלל מעמד, בגלל זה, אז הגעת אל הדבר הזה בעצמו, עכשיו שהגעת אל הדבר הזה בעצמו, אתה נמצא בגלל זה, ואז אתה יכול להגיע עוד יותר, אז לא. תמיד אתה צריך לחפש את המוטיבציה, את הרצון. עכשיו, בדרך כלל הרצון הוא דבר שהולך ומזדקח כל הזמן. דבר חשוב מאוד. החסידים אומרים, שלעולם, שומע חיים, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא נשמע, שמתוך שלא נשמע לא נשמע, זה צריך להיות המחשבה שלו כשהוא מתחיל לעסוק בתורה ומצוות. זה לא שאתה תעסוק לא לשמע, יש את הדרך אחרי זה, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אני אעסוק שלא לשמע מתוך כוונה שלא לשמע יביא אותי לשמע. הכוונה שלי היא לשמע, אבל אני יודע שאני צריך, בכל זאת אני בן אדם, אני צריך קצת עזרה, צריך קצת כבוד, כסף, תחושת הצלחה, מימוש עצמי, זה לא דברים הכי גבוהים בעולם, אבל זה דברים שהם קושרים אותי לדבר, אומרים, כשאני קשור, אני כבר בפנים.
אתה בפנים? אבינועם. לא, תשאל אותי אם אני בפנים. חיים, אתה בפנים? חיים אומר שכן. טוב, אז בכל אופן, זה קשה על... למה אנחנו אומרים שבלק, זה היה, בגלל שהוא הקריב את הקורבנות האלה, נהרגו הילדים. מה פתאום? זה בסדר גמור, משהו עשה. אלא אומרת הגמרא, ואמרו אנשי העיר אל אל שיינה, נא מושב העיר טוב כאשר אדוני רואה, אני ממשיך, והמים רעים בארץ משקלת, וכי מאחר דהמים רעים בארץ משקלת, אלא מה טובתה? אמר רבי חנין, חן מקום על יושבה, אפילו מקום רע, הוא נראה טוב על... סליחה, מה התירוץ? תאוותו מיה לכללה, וזה התירוץ של הגמרא. כלומר, הוא היה צריך לתת לו שכר, והשכר שלו היה, מה השכר? מיטת הילדים האלה. זה באמת, זה כאילו, הוא עשה משהו לכאורה חיובי, אתה לתת לו שכר, השכר זה הדבר הזה. אוקיי, אז קראנו את דברי אנשי ערכו. אמר ביוחנן, שלוש חינותן, זה ביטוי מאוד יפה. חן מקום על יושביו, חן אישה על בעלה, וחן מקח על מקחו. מה זאת אומרת? חן אישה על בעלה, זה חיים יגיד לכם. חן מקום על יושביו, זה מקום גרוע, הוא מאוד, האנשים שגרים בו אוהבים מאוד את המקום. וכן מקח על מקחו, זה מי שקונה משהו, תמיד זה נראה לו הדבר הכי טוב בעולם. כמו שהרב אבינר פעם אחת בא אליו איזה בחור, והיה לו קשה למצוא שידוך, וקשה למצוא בת זוג, אז אמר לו, שאל הרב אבינר, שאל אותו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר לו, אני רוצה אישה, לא נעים הרב, אבל אני רוצה אישה הכי טובה שיש, והכי חכמה שיש, והכי יפה. אז הוא אומר לו, מה לעשות? לא תמצא. למה לא תמצא? פשוט אני התחתנתי איתה, ככה אומר. טוב, כל אחד אומר את זה, חן המקח על מקחו, חן המקום על יושביו, חן אישה על בעלה. תנו רבנן, שלושה חולאים חלה אל אישה, אחד שגירה דובים בתינוקות, אחד שדחפו לגחסי בשתי ידיים, ואחד שמת בו. עכשיו, הגמרא מבארת את כל שלושת החולאים של אלישה, שנאמר, ואלישה חלה את חוליו אשר ימות בו. אז יש פה שלוש פעמים, חלה את חוליו אשר ימות בו. תנו רבנן, לעולם, תהה שמאל דוחה, וימין מקרבת. היום אומרים, כן, זה כלל מאוד חשוב, שמאל דוחה וימין מקרבת. היום אומרים שיש רק ימין מקרבת, אין שמאל דוחה. מה זה שמאל דוחה, ימין מקרבת? אתה צריך תמיד ככה, קצת להרחיק, להזעיף פנים, לקרב, קצת לחוס עליכם, אתם לא לומדים, קצת לפרגן לכם. היום כל המחנכים אומרים, רק ימין מקרבת. אז שמעתי פעם שאמרו לרב טאו, שגם בשם החזון איש, בשם החזון איש, זאת אומרת, בשם, אנחנו לומדים, לעולם תהיה שמאל דוחה ימין מקרבת. שאמרו, הרב יחיאל מיכאל לפקוביץ', בשם החזון איש, אמרו שהיום רק ימין מקרבת, אין שמאל דוחה. זה השיטת חינוך של היום. אמרו את זה לרב טאו. אז הוא אמר, טוב, הימין מקרבת של החרדים, של הליטאים, זה... בוא, כאילו, זה שמאל דוחה רציני מאוד, בוא נלך על זה. טוב, ולא כאלישה שדחפו לגחתי בשתי ידיו, ולא כיושב בן פרקיה שדחפו לאחד מתלמידיו בשתי ידיו. טוב, עכשיו אני לא יודע איזה גמרא יש לי, אם זה הגמרא לא מצונזרת או הכי מצונזרת, אני מקווה שלא. בסדר? יש פה את ישו, ואני למדתי מתוך הגמרא לא מצונזרת, אני עכשיו לא יודע מה זה פה. מקווה שזה לא מצונזר. הנה, פה כתוב, זהו, זה מצונזר. חיים, מה כתוב אצלך עכשיו? ולא כאלישה שדחפו לגחתי בשתי ידיו, ולא כיושע בן פרקיה שדחפו לאחד. מה כתוב אצלך, חיים? תגיד לנו, לא שומע. חיים? חיים עזב אותנו. מה כתוב אצלך, אבינועם? אחד מתלמידיו. מה אתה חושב שצריך להיות כתוב? הגרסה הנכונה בדפוס תשענים ובראשונים וכל הסוגיה שדחפו לישו הנוצרי. פה כתוב ישו. אם תראה שטיינזלץ, יש פה גמרא שטיינזלץ איפשהו? טוב, תראה אחרי זה, גמרא שטיינזלץ, וזה כתוב שם ישו. אוקיי. אלישע מאי דכתיב,
כאשר ביקש גיחזי מנעמן שכר, אפילו שאלישע לא חפץ בכך, ויאמר נעמן לגיחזי, הואיל כך כיכרים כסף, וגיחזי אמנם לקח מנעמן כסף, וגם בגדים, וכתיב, ויאמר אליו, וכשאמר לגיחזי, לא ליבי עליך, כאשר הפך איש מן מרכבו לבדתך, העת לקחת את הכסף, ולקחת את הדברים, ודדים וחומרים כל דבקה, ועדים ושפחות, שואלת הגמרא, מי שקל כולה, אם באמת לקח גיחזי את כל שמונת הדברים הללו, והרי כתוב, כסף בגדים ודשקיל, זה מה שהוא לקח. נגבר, באמת הוא, גיחזי קיבל את כל שמונת הדברים האלה, ואמר רבי יצחק, באותה שעה היה אלישע עוסק בשמונה שרצים, בפרק שמונה שרצים, ואמר לו, גיחזי, רשע, הגיע העת ליטול שכר שמונה שרצים, זאת אומרת, הגיע העת שכר ליטול את השכר שלך, את השכר שלך בעולם הזה, ואת זה הוא רמז לו, אלישע על ידי הזכרת שמונה הדברים הללו, ובגלל המעשה הזה, דחה אלישע את גיחזי בשתי ידיים, ולא השאיר לו דרך של תשובה, וצרת הנמן תדפק בך, ככה הוא קילל אותו וזרחה לעולם. 40 אנשים היו מצורעים, ואמר ביוחנן, זה גיחזי ושלושת בניו. הנה כאן, מה נגרם לך, כלומר, את מה שדחף אלישע את גיחזי, וילך אלישע דמשק, למה הלך? אמר ביוחנן שהלך אלישע, כן, כדי להחזירו לגיחזי בתשובה, ולא חזר. אמר לו, אלישע אמר לגיחזי, חזור לך, ואמר לו, גיחזי, כך מוכלם לך, כל מי שכתב הכתית הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, לכן אני לא יכול לחזור, אני יכול לחזור. מה יבד, מה עשה גיחזי? מה בדיוק העבירה שהוא עשה שהכתית הרבים? מי קדם, אבן שואבת תלה לו גיחזי, כן? לחטאת ירובעם, הוא תלה גיחזי, אבן שואבת מעל העגל שעשה ירובעם. העמידו לעגל הזה בין שמיים לארץ, וזה נהיה נראה כאילו הוא מרחף באוויר, וככה הופיע את הרבים שהם סברו שיש ממש בעגל הזה. ביקה דאמרי שם, כלומר שם קודש, חקק לו אפומה על הפה של חטף ירובעם, והייתה אומרת, אנוכי ולא יהיה לך. אז הם חשבו שיש ממש בעגל הזה. ביקה דאמרי, רבנן דחה מקמאים, מנע חכמים מללמוד אצל אלישע, דכתיב, היום הוא בני הנביאים אל אלישע, עניינה המקום שאנחנו יושבים כאן לפניך, שר ממנו, בכלל דעד אינה לא עבד אחי, כן? עד עכשיו זה לא היה, עד עכשיו לא הייתה בעיית מקום, פתאום נהיה בעיית מקום, חטא של גיחזי. עכשיו עוברים למקרה השני, על דחייה נוספת, יהושע בן פרחיה, שאמרנו שהוא דחה את ישו. מה היא? מה בדיוק היה המעשה? כי דהבה כקטיל ינאי מלכי לרבנן, כאשר הרג ינאי המלך, שהוא היה ממלכי חשמונאי, הוא הרג את כל החכמים, כך כתוב במסכת קידושין, כן? שמעון בן שטח, התמינו אחתי, הכביא אותו אחותו, אחות של שמעון בן שטח הייתה שלום ציון המלכה, שהייתה אשתו של ינאי, כן? עוד פעם יש כמתה זה? ינאי הורג את כל חכמים, אשתו שלום ציון הייתה אחות של שמעון בן שטח. רבי יושב בן פרחיה עזל ערק לאלכסנדריה של מצרים. יהבה השלמה, כאשר השלים ינא מלך עם החכמים, שלח לשמעון בן שטח, שולח שמעון בן שטח ליהושע בן פרחיה, מיני ירושלים עיר קודש, לך, אלכסנדרה של מצרים, אחותי, בעלי, שרוי בטוח, ואני יושבת שוממה. שולח לו את ההודעה הזאת. כן, כי יהושע בן פרחיה היה נשיא הסנהדרין. ואחותי זה מכנה ירושלים את אלכסנדרה, כן? אז הוא אומר לו ככה, מיני ירושלים, לך, אלכסנדרה של מצרים, אחותי, בעלי, זה יהושע בן פרחיה, הוא שרוי בתוכך ואני יושב שוממה. אמר, אומר לעצמו יהושע בן פרחיה, שמה מן אהב אל יש למה? סימן שיש שלום, ינאי כבר לא רודף אחרי החכמים, ויכול אני אחזור, אני יכול עכשיו לחזור לירושלים. כי עתה, מגיע יהושע בן פרחיה לירושלים, איקלה לאוש פיזה, התאכסן באיזשהו אכסניה, קם קמיו ביקרא שפיר, נעמד, קם קמיו, נעמד בפניו, ביקרא שפיר, בא לאכסניה ביקרא, בכבוד גדול, עבד לי, יקר הטוב, עשה לו כבוד גדול. יאתי וקם משתבח, והתחיל לשבח יהושע בן פרחיה, כמה נאה אכסניה זו, ככה הוא אומר יהושע בן פרחיה. אמר לאחד מתלמידיו, הכוונה ישו, רבי, עיניה טרוטות,
כלומר, יהושע בן ברכיה משבח את האכסניה, התלמיד ישו מבין, מה הוא מבין? מה זה אכסניה? האישה, כן? בעלת הבית, הוא לא מבין שזה הדירה, אלא האישה. אז הוא אומר לו, עיני התרוטות, אין לי כאלה עיניים יפות, עיניים עגולות. אמר לו, אומר רבי יהושע בן ברכיה לישו, רשע, בכך אתה עוסק, אפק ארבע מאה שיפורי בשמתי. אז הוא הוציא עליו 400 אנשים שישמתו אותו, יהיה בכללה. בעצם נידע אותו. כל יום עתה לקמי, ישו הגיע לפניו ולא קיבלי, רבי יהושע לא קיבל אותו, אז הוא בעצם דחה אותו בשתי ידיים. יום אחד, הווה קרי, קריאת שמה, רבי יהושע בן ברכיה קורא קריאת שמה, עתה לקמי מגיע ישו לפניו, רבי דעתי לקבולי, אך ולבידי. כלומר, רבי יהושע בן ברכיה כבר אומר לעצמו, אני אקבל אותו. אז הוא מסמן לו לבוא. עושה לו עם היד, בגלל שהוא בקריאת שמה. ישו מבין משהו אחר ממה שהוא רואה, וסבר מתחדך אליה, הוא מבין בתנועה הזאת, תראו, אני חושב שעושה לו ככה. שתיים, אתה רואה? ככה. עושה לו ככה. אתה יכול להבין בו, אתה יכול להבין, יאללה, לך. אז הוא חשב, וסבר מתחדך אליה. עכשיו יש פה ביטוי שהוא, ואצל בעלי החסידות והקבלה הוא מאוד מאוד מרכזי, אזל זקף לבנתה ופלחה. זקף לבנה ועבד אותה. והרב אומר בכמה מקומות שזקף לבנה, הכוונה הוא לקח לבנה אחת מכותל, במקום מלוא כל הארץ כבודו, אז הוא לקח כוח אחד ועבד אותו, רק את הכוח הזה. זה בעצם היה החטא שלו, זה הנצרות. מקדשת רק חלק מההופעות האלוקיות בעולם. אז זה זקף לבנתה ופלחה, אמר ל... אומר רבי יהושע בן ברכיה לישו, חזור בך, אמר לקח מכולם ממך, כל החותם עשית 40 עסקים לעשות תשובה. זה אמר, כישף ועשית ודיח ועשתי את ישראל. בסדר, זה כבר פעם שנייה אנחנו רואים שזה לא כל כך טוב לדחות בשתי ידיים. עכשיו זה מאוד יפה, שמאל דוחה ומין מקרבת, זה אומר, אחת דוחה, אבל שנייה מקרבת. אם אתה דוחה בשתי ידיים, כמו עם גחזי וכמו עם יהושע בן ברכיה, אז... התלמידים לא חוזרים, שמעת חיים, לא להיות כזה קשוח. לא, מה שיפה כאן זה שאפשר לחשוב ששמאל דוחה וימין מקרבת, זה קודם כל תדחה ואחר כך תקרב, זאת אומרת משהו כרונולוגי. אבל אנחנו רואים בשתי הסיפורים שהם באמת ניסו קודם כל לדחות ואחר כך לקרב וזה לא עבד. זאת אומרת, שמאל דוחה וימין מקרבת זה בדיוק באותו זמן, ממש. בזמן שאתה דוחה, אתה מקרב אותו. בדיוק, אתה צריך, זה להחזיק אותו באיזה, זה נקרא איזון דינמי, כל הזמן זה... באמת, אני כל הזמן דוחה וכל הזמן מקרב. חיים, זה מה שאני עושה איתך. טוב, עוד דבר שצריך להיזהר בו מאוד, תניא, רבי שמעון אלעזר אומר, יצר, תינו ואישה, זה שמאל דוחה וימין מקרב. אוקיי. אומרת הגמרא, אנחנו עכשיו, סליחה, אומרת המשנה, אנחנו עכשיו בענייני עגלה ערופה, ולמדנו את זה האמת, וחלק מזה למדנו בעיון. נמצא ההורג עד שלא נרפא עגלה, העגלה, מצאו אותו את ההורג, תצא ותראה בעדר. היא מותרת בענה בעצם כמו שאר חולים. מי שנערפה, לאחר שנרפא העגלה, תיקבר במקומה, היא אסורה בענה. למה? שעל ספק באת מתחילתה, בגלל שכל הסיפור שלה שהיא באה לספק, וכיפרה, ספקה והלכה לה. היא עשתה בדיוק מה שהייתה צריכה לעשות, לחפר על הספק. וגם עכשיו, שאני יודע בדיוק מי הרוצח שמתחייב מיתה, ברגע העריפה היינו בשלב של ספק, והיא כיפרה לספק. נערפה עגלה ואחר כך נמצא ההורג, רגע, מה היה לנו קודם? נערפה עגלה, מה? נמצא הורג עד שלא נרפא עגלה, תצא. מי שנרפא, אז כלומר, נמצא הורג אחרי שנרפא, נרפא עגלה ואחר כך נמצא הורג, הרי זה יהיה הרג. בסדר. כן, הוא נהרג בכל כך. עכשיו, עד אחד אומר, ראיתי את ההורג, ועד אחד אומר, לא ראית, שני עדים, שני עדים בודדים, כן, אישה אומרת, ראיתי, אישה אומרת, לא ראיתי, היו עורפים. אז עורפים את העגלה, כיוון שיש פה בעצם הכחשה
אל עד מול עד, אנחנו נראה ששיטת עולה בגמרא היא לא ככה. עד אחד אומר, אני ראיתי, שניים אומרים, לא ראית, היו עורפים. שניים אומרים, ראינו, עד אחד אומר, לא ראית, לא היו עורפים. כלומר שהם יודעים מי הרג. מי שרבו הרצחנים, בתלייג לערופה. מי שבא אל עזר בן דינה הוא תחינה, זה שני רוצחים ידועים. בן פרישה היה נקרא, חזרו לקרותו בן הרצחן. מי שרבו המנאפים פסקו המים המרים, ורבי יוחנן בן זכאי הפסיקן, שנאמר, לא אפקוד על בנותיכם כי תזננה ועל קולותיכם כי תנאפנה, כי הם. כלומר, רואים מהפסוק הזה, לא אפקוד, כלומר, לא אבדוק את הנשים על בנותיכם, כי תזננה, כי הם, וכולי, הכוונה, הבעלים היו עם הזונות, ולכן אני לא בודק את הסוג של אנישה. מי שמת יוסי בן יעזר, איש תודה ויוסי בן יהודה, איש ירושלים, בטלו האשכולות, ביטוי מאוד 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 יפה, בטלו האשכולות, אנחנו נראה בגמרא מה זה, ואני אספר לכם סיפור קצר. משמעת יוחד נאמר בטלו האשכולות, שנאמר, אין אשכול לאכול ביקורה, היוותה נפשי. יוחנן כהן גדול העביר הודיית מעשר. הווידוי שאומרים בזמן שמביאים את המעשרות למקדש, זה בסוף השנה השלישית והשנה השישית, אז כשעלה עזרא הסופר מבבל ולא עלו איתו על פי, כנס אותם, עזרא כנס אותם, שלא יקלו מעשר ראשון. נמצא שאין נותנים אותו כתקינות, כמו שכתוב בתורה. אף הוא, גם יוחנן כהן גדול, ביטל את המעוררים, הלוויים שהיו אומרים בכל יום בשיר של הקורבן, הם אומרים, אור עלה מתישן השם. ואת הנוקפים, הם היו מקים לעגל של קורבן בין קרניו, כדי שיפול לו דם בעיניו, וכך יוכלו לשחוט אותו בנקל. אז גם את זה יוחנן, כהן גדול, ביטל, כיוון שזה היה נראה כמו מום. עד ימיו תפחו דף, עד ימיו של יוחנן, כהן גדול, היה פטיש מכה בירושלים. כלומר, בכל המועד היו עושים עבודה, לפחות מלאכת את דבר העבד, הוא ביטל את זה, בגלל שאנשים היו חושבים שהמלאכה הזאת היא לאו דווקא מלאכת העבד, והיו טועים שמותר לעשות מלאכות נוספות. בימיו היה צריך לשאול על הדמי. האדם לא היה צריך לשאול, זה עכשיו לא מה שהוא עשה, אלא תיאור הדור שלו, האדם לא היה צריך לשאול את החבר שלו אם הוא יסר את הדמי, כיוון שהוא התקין שכל מי שלוקח מעם הארץ, נעשר. תנו רבנן, מניים שנערפה העגלה, ואחר כך נערפה העגלה. ואחר כך נמצא ההורג שאין פותרת אותו, את ההורג, לא פותרת אותו ממיטה, תלמוד, אמר, והארץ לא יכופר לדם אשר שהוא פחפה, כי אם בדם שופכו. כלומר, באים ללמד אותנו שזה ייקח לנו עוד טיפה זמן. משהו נספיק. כן, קיצור, הארץ לא מוכנה לחפר בשום מצב, ולכן גם אחרי שפרקו את העגלה, אם מצאו את הרוצח, הורגים אותו. עד אחד אומר, ראיתי את ההורג, ועד אחד אומר, לא ראיתי, אז היו עורפים, למדנו בפשט, בגלל שהם מתכחשים אחד לשני. תמה, זה מכחיש הלו, מכחיש לעד אחד נאמן. רואים מכאן, שאם לא היה הכחשה של העד השני, אז עד אחד נאמן, לומר, ראיתי את ההורג, ולא היו עורפים. מנען, אמילי אומר את הגמרא, מאיפה אני יודע את הדבר, זה חידוש עצום, שהם מאמינים לעד אחד, שאומר, ראיתי את ההורג, זה תנור הבנן, לא נודע מי קאו. נודע מי יקעו, אפילו אחד בסוף העולם, לא היו עורפים, יש פסוק מיוחד מאוד שהוא שונה מכל דיני עדות שבתורה שצריך. שניים, למדתם את זה? זה גם. אז חיים, אני לא זוכר אם היית בזה או לא, למדנו את שיטת פעולה, שואלת, אומרת הגמרא, מספיק עד אחד מהפסוק הזה. רבי עקיבא אומר, מנהל סנדרין שראו אחד שרק את הנפש ואין מכירים אותו שלא היו עורפים. תלמוד לומר, ואיננו לא ראו, והלא ראו. כן? אף שאינם מכירים אותו, לא מביאים עגלה רופא. שומרת הגמרא, השתדה אמרת עד אחד נאמן, אם עד אחד נאמן מהתורה
להעיד על הרוצח, להכיר את ההורג, עיד אחד, העיד השני, כן, איך אם אתם מקריש לי, איך הוא יכול להכריש אותו, הרי, באחד ואחרי זה בא עוד אחד, למה שאני יכול להכריש אותו, והמראו לה כל מקום שמן התורה עד אחד, כמו בגלה רופא, כמו בסוטה, כמו בעדות אישה, הרי הוא כשניים, ואין דבריו של אחד במקום שניים, אז איך יכול להיות שהשני מקריש את הראשון, אמר לך אולה, תני, תשנה את המשנה, לא היו אורפין, וכן אמר ביצחק תני, לא היו אורפין, אז אם הוא לא משנה את המשנה גבל, ורב חייא אמר, לא, בואו נקיים את הדין של המשנה, ועדיין נקיים את העיקרון של אולה, רב חייא אמר, ותני היו אורפין, ורב חייא קשיא דאולה, אם התורה ימינה ליד אחד, כשניים, אז למה באמת אורפין? להקשיא, כאן בבת אחת, כאן, וזה אחר זה, כלומר, המשנה שלנו מדברת על סיטואציה שבאו שני העדים ביחד. אם הוא בא אחד, בית דין פסק, ואחרי זה בא עוד פעם אחד, לא היו עובדים. כיוון שהאמין התורה ליד אחד. אבל אם הם באים בבת אחת, אז בית דין שומע אותם מיד אחד אחרי השני, עוד לא פסקו שום דבר, במקרה הזה בעצם עוד לא מתקיים הדין הרגיל שלו. נן. קשה על רבי חייא מהמשנה, עד אחד אומר, ראיתי את ההורג או שניים, אומרים, לא ראית, אז היו עופים, נכון? בגלל ששניים אומרים, לא ראית. אחד אחד, לא היו עופים. לפי זה יוצא, שרק אם שניים באים ואומרים, אז לא עופים, אבל אם אחד, עופים, גם אם זה, אבל אם אחד, לא עופים, גם אם זה, בבת אחת, נכון. ולתיים, אי מסיפה, שניים אמרו, ראינו, ועד אחד אומר, לא ראיתם, לא היו עורפים, אחד אחד היו עורפים. זה בדיוק, זה סותר אחד השני. אנחנו משניים שאומרים, ראינו, אחד אומר, לא ראית, ברור שלא עורפים, אבל יוצא מכאן שאחד ואחד עורפים, אז זה סותר את מה שאמרת קודם שלא עורפים. אלא מתנית כולה, אומרת, מה, עזוב, זה לא משנה שעוסקת בדיני עדות רגילים, אלא מתנית כולה, ופסולי עדות, עוסקים כאן לא בשניים רגילים, אלא בכאלה שהם פסולי עדות, שהם באים מול האחד. כדי רבי נחמיה אדמה, כל מקום שמין התורה עד אחד, הלך אחר רוב דעות. שיטת רבי נחמיה שיטה מאוד מעניינת, שמופיעה בתוספתא, שאומרת שאם אנחנו מקבלים עדים פסולים, כגון קטנים או נשים או עבדים, אנחנו מקבלים אותם, אבל הכוח שלהם לא כמו עדות רגילה, אלא פשוט כל אחד. ואז אני סופר, נניח אם יש שלושה מול שניים, אז השלושה מנצחים את השניים. כן, דבריכם יודע מה, כל מקום שמין התורה עד אחד, הלך אחר עובדות, עשו שתי נשים באיש אחד, כלומר, נגד עדותו של איש אחד, אפילו אם הוא קשר, כשני אנשים באיש אחד. זה כעדותם של שני אנשים שמעידים באיש אחד, נגד עדותו של איש אחד, כלומר, עדות הראשון בטלה, וכך גם בגלל הרופא, עדות שתי נשים מבטלת עדות אחד קשר, גם בזה אחר זה, אף שנשים פסולות לעדות. ויקדם אמרי, אפשר עוד לתרץ את המשנה באופן אחר, קודם תרצנו יותר ביניכם, עכשיו נתרץ ככה, ויקדה אמרי, כל אחד אתה עד אחד כאשר מיקרא אפילו 100 אנשים, כי אחד דמיין, אם בא אחד כאשר, יבוא אחרי זה 100 אנשים, הם שקולים, הם נחשבות לאיש אחד מולו, והאחה במשנה שלנו, כשעסקנו באחד אומר ראיתי, ושניים אומרים לא ראית, במה עסקינן כגון דעת, אתה אישה מיקרא, הגיעה אישה מהתחל ולא התקשר, ותרצה על דרבי נחמיה אחי, כך תתרץ את שיטת רבי נחמיה. רבי נחמיה אומר, כל מקום שמן התורה עד אחד, הלך אחר רוב דעות, ועשו שתי נשים באישה אחת, כלומר, שתי נשים נגד עדותה של איש אחת, כשני אנשים באיש אחד, כלומר, כמו שני אנשים שהולכים נגד איש אחד, כמו שעדותו של הראשון בטלה, כך עדותה של האישה בטלה, אבל שתי נשים באיש אחד, כיפל גופל גדמי, הם שקולים, כי הם נחשבים בעצם כמו עד אחד כשר, ולכן, אם הם העידו בתוך כדי דיבור של הראשון, עדותם הוא כמו עד, נגד עד, ואנחנו נמצאים בספק, ואם העידו לאחר שהתקיים העדות של הראשון, אז אין העדות של השתיים האלה נשמעות, כיוון שנגד עד אחד, שהוא כשניים, שום דבר לא עומד. בסדר. שואלת הגמרא, ותרת פסולי עדות למה לי, למה פעמיים אתה סיפרת לי סיפור של שני עדות, פעם שניים נגד אחד, פעם אחד נגד שניים, ובשניים אתה אמרת את זה בפסולי עדות,
הוא אומר את הגמרא, מה עוד אתימה? כי אז אין בתר רוב דעות לחומרה, כמו ברישא, שמקבלים את העדות של השניים, שאומרים לא ראית, ואז עורפים את העגלה. אבל לכולה שלא עורפים, לא. כמה שמלה, שגם לכולה וגם לחומרה מקבלים את הפסולי עדות. סופה של המשנה מספרת לנו תיאורים היסטוריים, משרבו הרוצחים, בטלה אגרה הופעה. תנו, אבל משרבו הרוצחים, בטלה אגרה הופעה, לפי שאינה בא אלא לספק. משרבו הרוצחנים בגלוי, בטלה אגרה הופעה. משרבו הנואפים, פסקו המים המרים. תנו, רבנן, בניקה איש מאבון, דרשו על זה חכמים, בזמן שאיש מנוקה מאבון, המים בודקים את אשתו. אין האיש מנוקה והמון, אין המים בודקים את אשתו, ואומר, לא אפקוד את נוכדכם כי תזננה, כן? זה כפי שאמרתי, ראינו במשנה קודם, זה עונש על זה שיש זנות של הגברים. מהי ואומר? למה צריך עוד פסוק? וכי תאימה אבון דידי אין, רק אבונו של הבעל מונע את המים מלבדוק את אשתו. אבל דבני ודנתי, לא. האבונות של הבנים והבנות שלו, לא. תשמע, לא אפקוד על בנותיכם כי תזנן, אבל קלותיכם כי תנפן. כלומר, אני לא אבדוק, גם בגלל המעשים של הבנים והקלות. וכי תאימה, אבון אשת אישין, אבון דפנויה לא, תשמע, כי הם עם הזונות יפרדו ועם הקדשות יספרו. הבעלים שהם מזנים עם הפנויות והזונות, זה, גם זה מעכב את בדיקת המים של הפנויות, קצת מוזר, אבל זה כתוב פה. כן, גם אם הם פנויות, כלומר, מה לא יבדוק את אשתו, גם אם יהיה זנות של פנויה, בסדר. מה ההמשך של הפסוק, ועם לא יבין ילוות? כלומר, רשי פירש, עם לא יבין, אחרי שאינכם נותנים לב להבין, ילוות, תתלבטו ללקוט בפורנות. ילוות לשון תורח הדרך ולאות מסע. מעריק רע, הוא מסביר שזה מלשון מלכות. הרד"ק ייכשל. כן. אמר רבי אלעזר, אמר להם נביא לישראל, אם אתם מקפידים על עצמכם, מים בודקים נשותכם ואם לאו, אין המים בודקים נשותכם. הלאה, משערבו בעלי הנאה, נתעוותו הדינים. נתקלקלו המעשים ואין נוח בעולם. משערבו רואה פנים בדין, כלומר חנפנים, בטל, לא תגורו מפני איש. ופסק לא תכירו, פנים עכשיו פרקו עול שמיים ונתנו עליהם עול בשר ודם, שהם הלכו להידיין בערכאות של גויים. משרבו לוחשי לחישות, זה כל מיני אנשים, עורכי דין שלוחשים לדיינים, בדין רבה חרון אף בישראל. למה? כי כתוב בשמות, אם אני לא תענה אותי וחרה אפי ונסתלקה השכינה משום שנאמר, בקרב אלוהים ישפוט. כלומר, זה רק אם קיים דין תורה. משרבו אחרי ביצעם ליבם הולך, כתוב ביחזקאל, רבו אומרים לרע טוב ולטוב רע, משרבו אומרים לרע טוב ולטוב רע, רבו הוי הוי בעולם, השם ישמור כל הדברים האלה. משרבו מושכי הרוק, זה גאוותנים, רבו היעירים, נתמתו התלמידים. והתורה חוזרת על לומדיה, כלומר, מנסה. משרבו היעירים, התחילו בנות ישראל להינסה ליעירים, שאין דורנו רואה אלא לפנים הדברים החיצוניים. איני, כלומר, באמת שהיהיר הוא נושא חן בעיני האנשים, ואמר מר, אי מן דמייר אפילו האין שבית אלו מקבל, כלומר, אנשי ביתו אפילו לא מתייחסים אליו, שנאמר, גבר יהיר ולא ינווה, לא ינווה, הכוונה אפילו בנווה שלו, בבית שלו לא, בעיקר הקפצה עלי, בהתחלה, כשהיא אם רוצה אותו, לסוף, מי זה לעליי, הוא נמאס בעיניה. משרבו מטילי מלאי על בעלי בתים, כלומר, מטילי מלאי על בעלי בתים, זה עסק לא ראוי שהדיינים עושים עם סוחרים. כן? שהדיינים היו מסתכרים שהם היו נותנים את המלאי שלהם לסוחרים כדי שהם ימכרו את זה עבורם, ואז הדיינים היו עוזרים לאותם סוחרים בדין. רבה השוחד והטיית המשפט פסקה טובה
משרבו מקפלני טובתך ומחזיקני טובתך, רבו איש הישר בעיניו יעשה, שפלים מוגבו וגבולים משפלו, מלכות האזלה ונבלה, משרבו צרי עין וטורפי טרף, רבו מאמצי הלב, קופצי ידיים להלוות, ועברו על כל מה שכתוב בתורה, ישם עליך, כן, הפסוק בדברים, לא תאמץ אליך ולא תקפוץ ידיך, מאחי חייביון, ישם עליך וכו' וכו'. משרבו נטויות גרון ומסקרות עיניים, זה הכל גאווה, רבו המים המרים, אלא שפסקו. כלומר, עקרונית היו צריכים להרבות מים מרים בגלל הזנות הזאת והספייה, אלא הפסיקו להשקות. משרבו מגבי מתנות במתו הימים וקצרו השנים, הכתיב שונאי מתנות בתי, משרבו זכוכי הלב, סוג של גאווה, אנשים שסומכים על עצמם, רבו מחלוקות בישראל. משרבו תלמידי שמאי והלל שלא שימשו כל צורכם, רבו מחלוקות בישראל, נשא התורה כשתי תורות דבר מדרים, כן? כלומר, רואים כאן שהמחלוקות, יש בה איזה אלמנט של תאונה. ושרבו מגלבי צדקה מן עובדי כוכבים, היו ישראל למעלה והם למטה, ישראל לפנים והם לאחור. כן, משמת יוסי בן יועזר ויוסי בן יהודה, איש ירושלים, בטלו האשכולות. שואלת הגמר, מה האשכולות? המעובדה, מה שמה? איש שהכל בו. חנן כהן גדול, העביר הודעיית המעשר, מה הייתה מהמחן? שלפי שאין נותנים אותו כתיקונו, דרך מנה אמר, דיהב אל אלביים, שיתנו אותו ללביים, וענן כיבין על הכהנים, הוא כנס עזרת אלביים, שלא יקבלו מעשה ראשון, ולכן הם לא יכולים להתפדות. איש אשכולות רציתי לומר לכם, וזה אנחנו מסיימים כמובן, שהדמור מגור, האמרה אמת הגיע לישראל, הוא פגש את הרב קוק. עכשיו, הייתה מתיחות מאוד גדולה, בגלל שאגודת ישראל לא הייתה כזאת ציונית. פגש את הרב קוק, והוא מאוד מאוד התפעל, כתב לו מכתב, איש אשכולות, איש שהכל בו, הלכה, אגדה, מעשיות, סוד, הכל. אז שאלו אותו, הגמרא הרי אומרת שבטלו אשכולות. אז הוא אמר שהגמרא במסכת ברכות אומרת, שמי שחרב הבית, בטל מלח סדומית וזכוכית לבנה. אתם מכירים את זה? מה אתם מכירים? אז הגמרא שואלת, אז למה אנחנו נותנים, התוספות שואלים, אז למה נותנים מים אחרונים? שמים אחרונים פטור עליהם שהם נגד מלח סדומית, אם אתה אומר שבטלה מלח סדומית. אז תוספות אומרים, שבטלה הכוונה זה מאוד מאוד נדיר. אמר הרב במיגור, בטח זה בטל, אבל זה מאוד מאוד נדיר. הוא אחד מהם. טוב, חיים. חג שמח. תודה רבה, חג שמח. סיימת.